את הרופאה? לא, אני חובשת. אוקיי, אז את נותנת פטורים? אני רוצה פטור, הנעליים ממש צמודות בצדדים, כואב לי הרגליים, אני בהיריון, הקוקו צמוד לי, כואב לי הראש, לא מרגישה טוב. מה אני צריכה להגיד לך בשביל לקבל פטור? אוקיי. בסדר. אני אעשה לך מדדים, אני אעשה לך את הפטר החום, את הדופק, לא לדבר, לחכות שתסתכל. לא, לא, זה לא טוב. את בטוחה שהמכשיר תקין? יש לי נפילת לחץ. הלחץ גם שלך תקין, למדופן, כאילו... לא, לא, לא. טוב, בואי נחזור לשבת. לא, לא, את זוכרת מה צריך להיות הנכון? כן, זה צריך להיות מעל 140 זה גבוה. מתחת ל-110 זה נמוך, הלחץ גם שלך זה 115-159, הדופק 74. לא, לא, זה קרוב ל-110, מאוד. אני אמורה עכשיו ללכת לנקות את השירותים, ואין לי, כואב לי הרגליים, זה כואב, אני לא יכולה. לנקות שירותים זה חלק ממה שעוברים בטירונות, את לא צריכה לקבל שום פטורים, את יכולה לחזור למסגר אליי. לא, לא. לא. אולי תרצי איזה סלפי או משהו, ברכה לאימא, לאבא. משלמים לי על ברכות, אני באמת אעשה את זה בשבילך. אני אזמין אותך בשקל, מכונת גלידה ברכות. תודה רבה.